קוראים לי יהודי סגל, אני בן 19, מקיבוץ תובל בצפון. לפני כמה חודשים הצטרפתי וחתמתי למכתב הסרבניות והסרבנים שנשלח לראש הממשלה, שעליו חתומות יותר מ-130 סרבניות. במכתב אנחנו מצהירות על ההתנגדות שלנו לשרת בצבא הישראלי, שהסיבה העיקרית היא הכיבוש והדיכוי המתמשך של העם הפלסטיני, שבא לידי ביטוי בהקצאת משאבים לא שווה, בשלילת חירויות, בהרג מתמשך שגובל בכך שיש יותר מ-600 הרוגים ברצועת עזה במבצע האחרון. בנוסף לכך, השירות בצבא תורם למיליטריזם הישראלי. לי למשל בתור גבר, בתור יהודי ובתור אשכנזי, יש סיכוי הרבה יותר גדול להשפיע על החברה הישראלית או להצליח בה, בגלל שנולדתי לרקע הזה שמתאים למיליטריזם הישראלי ושאליו אני מתנגד בתוקף. בנוסף לזאת, גם אם לא היה כיבוש, לא הייתי מסכים להצטרף לצבא, כי הוא משמר מערכת מדינית, מערכת לאומית, מערכת קפיטליסטית, שאני מסרב לקחת בה חלק, כי היא תורמת רק למעטים. אני חושב שהם לא באמת מגנים עליי. אני חושב שמה שיגן עליי זה לא עוד מבצע, שרק יביא את המבצע הבא, כמו שראינו מאז עופרת יצוקה, שהביא את עמוד ענן, שהביא את צוק איתן, שבטח יביא עוד מבצע. מה שיגן עליי זה שלום צודק, שמכיר בעוול שנעשה לעם הפלסטיני, כי אי אפשר לדרוש או לצפות לשלום כשמדכאים עם אחר, כשכובשים אותו, כשמטילים עליו סגר. אף אוכלוסייה לא ויתרה מהרצון שלה על החירות שלה. אף אוכלוסייה כבושה גם לא הסתמכה בלבד על הרחמים של החברה שכובשת אותה. אז אי אפשר לצפות לביטחון במצב כזה. ולאלה שחושבים שהם בכל זאת כן מגנים עליי, אם המחיר של ההגנה הזאת הוא יותר מ-600 הרוגים בעזה, אני לא מעוניין בהגנה הזאת. הסירוב שלי יהיה קשה למשפחה, האחים שלי, אח שלי בצבא, והוא יהיה בצבא ואולי יהיה בעזה בזמן שאני יושב בכלא. אני מקווה שזה לא ייצור חיכוכים בלתי פתירים. ומעבר לזה שבגללי, אם אני ארצה ואם לא, גם על ההורים שלי וגם על האחים שלי יסתכלו בצורה קצת עקומה. אני חושב שאני תורם לחברה הישראלית, אבל חשוב לי להדגיש שהמעשה שלי לא בא לא מתוך פטריוטיות ולא מתוך ציונות, אלא מתוך ראייה גלובלית, שכמובן שישראל כוללת את הגלובלית הזאת, ואני חושב שהכיבוש מפריע ופוגע גם בישראלים. יש לי הרבה חברים בגילי שמתגייסים לצבא, אני גם בא ממקום מאוד מיליטריסטי, אחד מבתי הספר עם אחוז הגיוס הכי גבוה בארץ. וכן, יש אנשים שהפסיקו לדבר איתי, שמחרימים אותי מאז שהודעתי על הסירוב שלי, אבל זה סוג של מבחן של חברות, כי יש גם חברים שמתגייסים ונשארים איתי. בחרתי לשבת בכלא בגלל שלצערי האוזן הישראלית קשובה כמעט אך ורק למי שמוכן להקריב מעצמו, למי שמוכן לשלם את המחיר. בכלא הולכים לשלומם לי את החירות שלי. זה דבר שהוא בלתי מובן אצלי, כי אני חייתי עד עכשיו בחופש יחסי. בנוסף לזה, לסרבני כיבוש בעיקר קשה מאוד בכלא, למשל לאוריאל פררה שקלו עכשיו, שבסרב ללבוש מדים, הוא שפל גם על רקע זה שהוא בא מבית דתי, וזה דבר שאני מאוד חושש ממנו. המטרה הכללית של הסירוב היא סיום הכיבוש, אבל במציאות הנוכחית, מה שחשוב ורלוונטי לעכשיו, הוא שאנשים בחברה הישראלית יפקחו עיניים, יחשבו על המשמעות של הכיבוש, יחשבו על המשמעות של לשרת בצבא, במיוחד בני ובנות נוער לקראת צבא. ואני קורא על רקע המבצע שמתרחש עכשיו בעזה לחיילי סדיר ולחיילי מילואים לסרב פקודה ולא להשתתף בטבח.